חברים, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה או לא, אבל בואו נעשה איזה מבחן טעימה ל1-10, ובבקשה בואו נעשה מזה טרנד ביחד. טוב חברים, ככה זה נראה. אני עדיין אוכל את זה. קודם כל בוא נסיים את זה. עכשיו את זה. עכשיו הכל בלגי הזה. בוא נעשה עכשיו סנדוויץ' משתיהם אחד על השני. זה מטורף. התוצאה 9 מתוך 10.